מזרחי, בבקשה. נלך כמו שאת אוהבת, לשורה התחתונה. אני הצטרפתי להצעת החוק של שלי, שאוסרת הפעלת שבת בשבת. אני הצטרפתי להצעת החוק של חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שאמורה למנוע את המהלך הפרוע הזה של הנהגת שרת בתי החולים הציבורי, ומיד ניטרו אותי חסידי השרת. פנו אליי מכל מיני מקומות כדי לשכנע אותי למה זה טוב. הנימוק המרכזי היחיד שלמדתי ממנו באמת מאנשים טובים שרוצים לקדם את הרפואה בתי החולים הציבוריים, זה שמירת איכות הרופאים המומחים ואי בריחתם. שאלתי אם זה מוסיף, כי זה ממילא הרי מתקיים גם בפועל, אם זה מוסיף ליכולת שלהם להתמודד תקציבית עם הבעיות שמתמודדים איתם בתי החולים, אמרו לא, כי מרבית הכספים, כולל עם הביזנס שהתפתח, רפואת ביזנס, אני קורא לה, תיירות המרפא וכל מיני דברים כאלה וכולי. הוא אמר שלא, או הם אמרו שזה לא מוסיף הרבה ליכולת הטיפול של בית החולים, למעט מתן שכר גבוה יותר לרופאים המומחים, וככה הוא משמר אותם שלא יפרחו לרפואה פרטית, נקודה. והכל הוא גם טען שזה נעשה גם כיום, זה מאוד מפוקח ויש רגולציה, ולא חלף שבוע ואתה רואה פתאום איזושהי תוכנית עם מצלמות סמויות וכו', באותו מקום שמפקח על התיירות הרפואה. אני אומר, אלוהים אדירים, יש רפואה שחורה כבדת משקל גם ככה שהיא קיימת ממילא. השר"פ הזה, אם הוא ייכנס לתוקף בתי חולים הציבוריים, זה ממש אין בעיניי הגדרה אחרת, זה לתת רישיון פורמלי להשחתה של המערכת. וכשאני שומע את ה... כלומר, אם היה לי קודם כל איזה שהם פיקפוקים בעניין הזה של כן להכניס או לא להכניס, כשאני שומע פה את כל ההנמקות, כן? את דוקטור פינק, כן? וכולי, ואותך מרקה שקובעת שיש גם לזה פתרונות ציבוריים וכולי, עד אחד אני נעשה חולה לגמרי, חולה! ושצריך לעמוד בחירוף נפש כנגד התהליך הזה. ואני אומר את זה, ואני לא רואה בזה אחרת, חוץ מרישיון להשחתה, מעבר לעקרונות שלך. מי שעשיר ורוצה רפואה פרטית, שילך לרפואה פרטית וישלם עליה. בדיוק בחינוך יש אותה מגמות, והערבוב הזה של כספים ציבוריים, אלוהים אדירים, בהיתר וברישיון של חינוך פרטי, אליטיסטי, שהמדינה משתתפת בו, על חשבון החינוך הציבורי. מי שרוצה בית ספר ייחודי, שישלם אם יש לו כסף. למה על חשבוננו? אמרו גם פריפריה, לא נוסיף. ונגיד כאילו לא השתנה הרבה. אני כשנפצעתי בצבא, אז הטיפול שלי היה בפוריה. אבל ההחלטה לעקור את העין הייתה בהדסה. כאילו, מה השתנה? כלום. תודה רבה. תודה רבה.